לכם עם אחד הניסיונות המתוחכמים והיותר מעניינים לחזות מה קורה בעולם המטורף הזה של התפשטות הקורונה. זהו אמיר גבריאלי, מאנשי פרויקט הקורונה של מכון ויצמן. נכון, שלום. שלום, ערב טוב. אתם מנסים באמצעות מודלים מתוחכמים ואינפורמציה מהאנשים שממלאים שאלונים, מיד נגיד איפה, לחזות לאן הדבר הזה מתפתח. למשל, אתם ידעתם מראש שבני ברק הולכת להיות מקום שבו זה יתפתח? נכון, אז לפני בערך כשבועיים התחלנו בהפצה של שאלון יומי, שבו אנחנו מבקשים מכל אזרח למלא נתונים כמו גיל, מין, אזור גיאוגרפי ותסמינים של מחלת הקורונה. לאורך כל השבועיים האלה היינו בקשר עם משרד הבריאות, והיום אנחנו שמחים להגיד שמאתמול הם אימצו את השאלון שלנו והתחילו להפיץ אותו גם הם. זאת אומרת, הם צריכים שאנשים רצוי כמה שיותר בכל ישראל יענו על שאלות כמו יש לך חום, אין לך חום, נכון, דברים כאלה. נכון. ואז מה אתם עושים עם זה? בעצם מה שאנחנו עושים זה מפת חום, שאני חושב שגם הראו את זה פה, שממפה את המצב הנוכחי של אחוז התסמינים במדינת ישראל. שוב פעם, האזורים שבהם אין לנו דיווח, שם אנחנו לא יכולים לתת בעצם נתוני אמת. אז זה לא מפת המחלות, איפה יש מחלות, אלא זה איפה אנשים מדווחים על תסמינים כאלה, אחוז... וזה יכול לרמז שבעתיד, מתישהו, שבוע, שבועיים, נכון. כמה ימים, זה יכול להתפרץ שם נכון. יותר. נכון, כלומר אנחנו בנינו מודלים שלמעשה לקחו נתונים, דיווח תסמינים גבוה, וראינו התאמה בין אזורים גיאוגרפיים עם אחוז תסמינים גבוה, לבין אותם אזורים גיאוגרפיים שלאחר מספר ימים הייתה שם התפרצות, זה באמת בני ברק מה שדיברנו. אוקיי, okay, ועכשיו, מה השאלה הבאה שלי כמובן? איזה מקומות? לאיזה מקומות אתם חושדים, יש תסמינים שנראים שאולי שם משהו יתפתח? אז תראה, צריך קודם כל להגיד בזהירות שאנחנו עוד בימים הראשונים של בניית המודלים האלו, וכל מה שאנחנו מדווחים בסופו של דבר תלוי בראש ובראשונה בענות הציבור. לכן אני אגיד שוב פעם שאני מבקש שפעם ביום ייכנסו לקורונה-ישראל.org ויענו על השאלון היומי. זה באמת יאפשר לנו לשפר את מידת הניבוי. כן, ועם כל ההסתייגויות האלה, ניתחתם כן. את הנתונים ובואו נראה מה אנחנו מקבלים. אז, תראה, אז כרגע מה שאנחנו רואים, מפת התסמינים, דיווח תסמינים. מודיעין עילית, קריית שמונה, קריית ים ויוקנעם עילית, שם אתם, וגם באקו, סדרות, בני ברק ואלעד. מה אתם קולטים שם? אז מה שאנחנו רואים שם, אלו בעצם המקומות עם אחוז התסמינים הגבוה ביותר. מה שאנחנו רואים בעצם שיש לזה איזושהי התאמה לבין איך תיראה מפת התסמינים בימים הקרובים. במקומות שראינו שיש אחוז תסמינים גבוה. עכשיו זה לא רק סטטיסטיקה נטו, אתם משתמשים גם באינטליגנציה מלאכותית ובעוד נכון, כל מיני... נכון. אנחנו משתמשים בכל מיני כלים של למידת מכונה, מה שנקרא AI, אלגוריתמים שונים בעצם כדי לנסות להשתמש בנתוני עבר, לחזות מה יהיה בעתיד. וככל שיותר ויותר אנשים ייכנסו לקורונה ישראל, נקודה ORG, ויענו על השאלון, כך אתם תהיו מאושרים יותר ומדויקים יותר. נכון, נכון. ניתן לומר שזה איזשהו כלי אסטרטגי בעצם שיכול לשמש את משרד הבריאות. את כל מי שצריך לקבל פה החלטות, עם כל ההסתייגויות, שעדיין הדבר הזה עוד קצת בחיתוליו, עובדים על זה, אז לא להיכנס לפאניקות מיותרות, אבל קחו את זה לתשומת לבכם. נכון. אני מודה לך מאוד, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. המצב בארצות הברית מדי...